התושבים לא רוצים אותו. חולדאי, תתפטר, לא רוצים אותך יותר. יותר חזק. חולדאי, תתפטר, לא רוצים אותך יותר. בשנה האחרונה ראש עיריית תל אביב יפו רון חולדאי תוקף בתי קברות, סוגר בתי ספר, חוסם כבישים, עושה רק בלאגן ביפו. אז אנחנו באנו כאן לומר לרון חולדאי, ראש עיריית תל אביב יפו, שאנחנו לא רוצים אותו כאן, שתושבי יפו לא רוצים אותו, ועל בתי הקברות שלנו לא נוותר, על בתי הספר שלנו לא נוותר, נלחם באש ובמים למען בתי הקברות שלנו ולמען